ג'ימי ג'יי וי 71. חוויית ניקיון יוצא דופן. מנוע דיגיטלי יעיל בעל אספק של 400 וט. עם כוח שאיבה עצום בעוצמה של 130 ארוואט. ביצועי ניקיון נהדרים. מנקה במהירות אבק ופסולת מן הרצפה והשטיח. לחיצה אחת על הכפתור כדי לעבור ממצב זקוף למצב ידני. ראש השואב החשמלי מסיר את קרדית האבק מהמיטה עם שילוב רב תכליתי של מספר אביזרים. קל להשלים את ניקוי הבית עם מעט מאוד מאמץ. חיי סוללה ארוכים המספקים עד 45 דקות של עבודה רציפה. ריקון ההשפעה פשוט וקל. ניתן לטעון את השואב בכל מקום בו הוא מאוחסן. ג'ימי, מוביל את העתיד עם טכנולוגיה יוצאת דופן.